אוקיי, אז תודה רבה לכל הדוברים המדהימים על ההרצאות המעניינות של המושב חרושת תרבות. ובהרצאות שלכם אני חושבת ששלושתכם שמתם פוקוס, הערתם זרקור לכיוון שהוא יכול להיות ברמת האנקדוטי, משהו נורא יומיומי שלאו דווקא היינו מתייחסים אליו בצורה מובחנת, בין אם זה שיר ברדיו, הסמל של על המחשב שלי, או סרטון יוטיוב שמופיע לי ברצועה הבאה. ובצורה שאולי שונה ממהלכים שאנחנו שומעים הרבה באקדמיה, אתם עשיתם ביקורת כמובן, אבל בצורה יחסית חיובית. אני חושבת ששלושת נקודות המבט שלכם לקחו את הדבר, את הנישה הזו, והעירו את הדברים המעניינים והחיוביים שאפשר לראות בהם. אז רציתי לשאול אתכם, למה בחרתם כל אחד מצידו להתמקד במשהו יחסית ספציפי, ומה בדבר הספציפי הזה משך אתכם וגרם לכם להתמקד בו בצורה כזו אוהדת? אני בחרתי בתפוח, אני מוכרח לציין, בגלל שאני עדיין לא מבין איך הפרי הממוצע הזה זה כל כך תפס, וזה באמת עניין אותי. זאת אומרת, איך דווקא מכל הפירות, דווקא התפוח. וככל שנכנסתי לזה יותר, באמת, פה מניתי רק חלק קטן, אבל התפוח מופיע בהמון מקומות. ולדעתי, יש בזה משהו מעניין, כי ככל שאתה נכנס לזה יותר, אתה מגלה שאתה לא צריך להתמקד במשהו אחר, אלא באובייקט אחד. אני, למה בחרתי בזה? זה פשוט, זה טיפוס שתמיד עניין אותי, אבל אני לא יודעת אם לחלוטין התייחסתי אליו בצורה אוהדת. כלומר, נראה לי שאני מודעת לצדדים השליליים שלו, שאולי עולים על החיובים, אבל זה פשוט נראה לי ממש מעניין שגם אני חושבת שגם המופרעות הזאת זה עוד משהו שהפך את זה את השירים לעוד יותר מורכבים ועוד יותר מעניינים, למרות שזה פופ ולמרות שזה מכוון למכנה המשותף הנמוך ביותר. אני חושבת שהסיבה שהגעתי לנושא של בלוגריות אופנה זה בגלל שאני מצאתי את עצמי מאוד מזלזלת בהן ולא מבינה למה ומתקשה ליישב את זה אצלי. כאילו אני לומדת מגדר, אני פמיניסטית ואני לא מבינה למה עולות בי התחושות השליליות האלה, אז נורא נורא רציתי לפרק את זה ולצאת בתחושה אחרת, וזה באמת קרה. אני מאוד מאוד בעדן עכשיו. שאלות מהקהל? בבקשה. היי נב, תודה רבה, היה ממש מעניין. ההרצאה שלך מאוד הציפה בי בנקודה שנראה לי מאוד, מאוד בשיח היום של מה המקום הזה בין אומנות והמתן לגיטימציה שאנחנו נותנים לאמן להתנהל בצורה שהיא לא מוסרית. אנחנו יודעים שאומנות וגאונות הולכים ביחד וגאונות הרבה פעמים גם הולכת ביחד עם איזושהי הפרעה נפשית או חברתית שלעיתים גם מתבטאת בממש אנשים שהם פושעים ואני נורא סקרן לדעת מה התחושות שלך לגבי כמה אנחנו יכולים להעריך גאונות שהיא נעשית על ידי פושע ואיפה באמת עובר הגבול שלנו כחברה, כי זה ממש ממש נזיל. יש אנשים שבגלל שזה קרה מזמן אז לא אכפת לנו כמה ילדות הם אנסו בחדרי ההלבשה לפני שהם עלו להופעה, ויש לנו אנשים שאנחנו לא מוכנים לדבר עליהם בכלל. אוקיי,
אוקיי, זה מעניין. אני לא יודעת באמת כמה הוא יכל להתנהג ככה היום, אבל נראה לי שאנחנו גם אוהבים אנשים מופרעים שעושים מה שבא להם, ויש סיבה שטראמפ הוא הנשיא, ויש סיבה שאנחנו כל כך אובססיביים לפוליטיקאים רעשנים ופדחנים, ושאנשים צופים באח הגדול ורק מחכים שמישהו ישתגע. אז זה לאו דווקא משהו שקשור באומנות. אבל יש גם איזשהו גבול בין לראות בתקרה של האולפן לבין לרצוח או אפילו להקות. לא סיפרתי את כל הדברים שהוא עשה, אבל הוא עשה דברים שהם גם יותר חמורים בלראות בתקרה של האולפן. אז נראה לי שיש איזשהו גבול שאנחנו מוכנים לסלוח לו, אבל עובדה שעכשיו הוא בכלא, ופשוט אני חושבת שלפעמים גם אפשר להבדיל בין היצירה של מישהו לבין האופי שלו והאישיות שלו, ואולי צריך לבקר אותו על האישיות שלו, אבל ואפשר להעריך את היצירה באותו זמן. אני אמשיך בקו הזה, אני רוצה לשאול אותך בנוגע למה שאמרת עכשיו. הרבה פעמים היצירה, זאת גם שאלה, האם היצירה של, לאו דף, גם של פיל ספקטור כמובן, אבל גם באופן יותר כללי, האם היצירה יכולה להיות מושפעת מהאופי החריג או הבעייתי, והאם בעצם אפשר לעשות הפרדה בין יצירה לבין האופי של האמן שעושה אותה. אני חושבת שזה מושפע, ואולי זה גם חלק מהקסם, וחייבים לעשות הפרדה. אני לא חושבת שאנשים יפסיקו לצפות בסרטים של הארווי ויינשטיין, כי זה שהפיק אותם הוא עבריין מין. אני חושבת כן, כאילו כבר אמרתי את כל הדברים האלה, אבל נראה לי שאפשר בו זמנית גם לבקר את זה וגם להעריך את היצירה. ליאת, את אף פעם לא מתאפרת, אני יודעת שבאופן אישי, ונורא הגניב אותי לראות במצגת שלך את השימוש האומנותי באיפור, ובגלל שאני יודעת שאת אף פעם לא מתאפרת, וזה גם נורא עניין אותי שבחורה שלא מתעסקת בזה כמעט בוחרת לדבר על היוצרות האלה, תהיתי אם כחלק מהמחקר, את ניסית, את הפער, את עשית איזשהו משהו מהזה? באמת אני שואלת. לא ניסיתי, אבל זה ממש ממש נראה לי מגניב, כאילו אני ממש אולי כן ארצה לנסות, כי באמת ככל שאת צופה בזה יותר, את רואה כמה טכניקה מעורבת בזה ואיזה דברים מגניבים אפשר לעשות. ובמובן הזה זה נורא מגניב בעיניי וכיף, אבל עוד לא. אני עוד אעשה, אני עוד אתנסה. רציתי קודם כל להודות לך, כי המקום הזה, את מביאה כותרת שהיא מראש מלהיטה אותי מאוד, ואז אני אומרת, נו יאללה, שתוכיח לי עכשיו, שתוכיח לי. וזה באמת היה, פתחת המון דברים שאני מאוד קיבלתי ומאוד מעניינים. ועם זאת, אני אשמח כן להעלות את הנושא הזה, שאני מרגישה שפחות התעסק בו, יש לזה השפעה חינוכית מאוד מאוד משמעותית, את נגעת בזה קצת, אבל בעיניי זה מאוד מאוד גדול. אני רואה את אחותי בת השמונה מושפעת מזה, וזה יוצר שיח מאוד רדוד ומאוד מאוד שפוגע. זה לא רק אמרת באיזשהו שלב שזה כאילו, זה לא מזיק, אבל זה לא רק שזה לא, זה מאוד פוגע. היא המודעות העצמית שנוצרת בגיל יותר ויותר נמוך. ואז רציתי להעלות משהו, אני
כשאלה, כאלה לא תגיע. איזושהי, יש מקומות, אני התחברתי להרבה מהטיעונים שלך, אבל יש מקומות שזה קצת גם, כי אני רואה אותך שאת גם כאילו פמיניסטיות, ואנחנו לא מתאפרות, ואנחנו לא זה, ואנחנו בודקות את זה במקום קצת חיצוני. אולי יש מקומות של קצת כפייה לחפש הצדקה למקום הזה, אולי יש מקומות שהם קצת, זאת אומרת, יכול להיות שהצדקה של הדברים האלה, בעיקר שבלוגר התופנה יש כל כך הרבה נישות, אני לא חושבת שדרג הוא אשלי בקשי, אני לא חושבת שזה אותו דבר. אולי באיזשהו מקום זה קצת מחזק את השיח הפוגעני החינוכי הזה, דווקא להצדיק את המקומות האלה. אני מעלה את זה ומאוד נהניתי. קודם כל, אני אתחיל בזה שאני, אי אפשר להתווכח עם זה שזה נכון מה שאת אומרת. פשוט יש לזה יותר פנים. כאילו, אני חושבת שהדבר שאת אומרת זה הדבר הברור שמפריע לנו בבלוגריות אופנה, זה באמת ההשפעה הזאת על התעסקות יתרה במראה החיצוני. מה שאני ניסיתי להראות זה שאת כל מה שקורה מעבר לזה. אני חושבת שחוץ מהעניין של ההשפעה השלילית, אני חושבת שיש המון המון השפעות חיוביות, זה הדברים שדיברתי עליהם, אבל באמת מהבחינה של המגדר, אני חושבת שיש לזה השפעות מרחיקות לכת. לא רציתי לעוף על עצמי ולהיסחף פה, אבל כאילו ילדות מכל קצוות תבל שבחיים שלהם לא ראו גיי, בחיים שלהם לא ראו טרנס, בחיים שלהם לא ראו מישהו מתאפר, ובכלל בחיים לא שמעו נשים שמדברות בכזו פתיחות על המון המון דברים שלאחותך בת השמונה, סביר להניח שלא תשמע את זה. אז כאילו, אני חושבת שההשפעות החינוכיות החיוביות הן עצומות. אני מסכימה עם הבעייתיות, וכן, צריך לגשת לדברים בריאה ביקורתית של ילדות בנות 8, אין כל כך. אבל ככל שראיתי את הסרטונים האלה יותר ויותר, אני הרגעה, זה התרחב בעיניי, הדימוי. כאילו, אני יודעת איך זה נראה מהצד, כי ככה ראיתי את זה פעם, ויכול להיות שככה אולי כאילו רואה את זה כרגע, אבל כשנכנסים לזה טיפה יותר, זה פחות שטחי, זה פחות שטוח, זה יותר מורכב, וכן, זה גם בעייתי. כאילו, אני מסכימה, אני מצטערת אם זה לא תשובה מספיק טובה. הייתם מדהימים. השאלה שלי מופנית לעידו וליאת, אולי במידה מסוימת כן כבר התייחסתם לזה, אבל אני חושבת שגם במובלע ההרצאות שלכן מדברות על מנגנוני כוח שמגלגלים מיליארדים על חשבון הדימויים האלה שמייצרים, בין אם זה התפוח, הוא בסוף האמצעי של תעשיות ענק, בין אם זה של טיפוח וביסום, ובין אם זה התקשורת של תפוח ותפוח. טיפוח ותפוח. לשם חתרתי. וכמובן, גם ליאת, את ככה הזכרת את זה, הזכרת את זה כמובן בכותרת, את העניין הזה של הקפיטליזם, אבל אני לא בטוחה שבסוף נגעת בזה. אז אני באמת אשמח לשמוע מכם איך באמת להתמודד עם זה, זה דברים כל כך כל כך חשובים, אבל בסוף הם גם מחלחלים לתודעה שלנו, ונורא קל להיעזר באמת במושג של הנוכח הנהדר, שבסוף הם מסתירים את עצמם. אני לא בטוח שהבנתי בדיוק את השאלה, את מתכוונת לאינטרס הכלכלי שיש מאחורי? אני בטוח שיש אינטרס כלכלי. אני הבנתי בזכות דנה שיש אינטרס כלכלי בכל דבר, בתרבות ההמונים, ובעצם בכל דבר בעולם הקפיטליסטי. ואפשר להתייחס לזה, או שאפשר לקחת את זה כמשהו, כנוכח נהדר, כמו שאת אומרת, לדעת שהוא קיים, אבל להסתכל מבעד לאינטרס הכלכלי ולראות באמת פשוט מה נוצר מזה. זאת אומרת, אני בטוח שאפל עשו שימוש מכל המיתוס סביב עץ הדעת, אבל בסופו של יום, לא יודע, אני פשוט החלטתי להתעלם מכל הקטע של הכסף. אני מודה. טוב, אני אעשה את זה קצר, אבל כן, בלוגריות אופנה, בלוגים, זה הפך להיות עסק לכל דבר, ואני לא חושבת שאנחנו מבקרים גברים באותו אופן על זה שיש להם עסקים שהם רווחיים,
ומרוויחים מהם כסף, וזה נראה לי ממש ממש סבבה שכאילו זה העולם. אני לא מוצאת את זה לנכון לעצור ולבקר את זה דווקא שם. כאילו כן, זה מוגבר וזה קיים, אבל זה נשות עסקים שמקדמות את עצמן, וזה מרגיש לי שזה חלק מהעניין. אוקיי. כן, זה העולם, אני חושבת. ומה שציינתי זה באמת הבעייתיות שבבלוגריות האופנה, זה שהרבה פעמים אין גילוי נאות של זה שהן מפרסמות דברים, וזה משהו שהוא כמובן מפריע לי ולא מקובל עליי. עצם זה שהן מוכרות דברים ואומרות שהן מוכרות, זה מבחינתי אחלה. כאילו, לא מדהים שזה לילדות, אבל כאילו, ככה זה עובד. גם השאלה שלי לליאת, דבר ראשון באמת הייתה הרצאה מעניינת וגם הגעתי עם המון התנגדות והצלחת כאילו חלקית לשכנע אותי. והשאלה שלי זה האם אנחנו צריכות לוותר על הביקורת רק בגלל שמדובר בנשים שעושות משהו בעבור נשים, האם זה הופך את זה פתאום לבסדר? נכון שהן פועלות בתוך עולם מסוים ואני חושבת שהן באמת מנצלות את הכללים לטובתן, אבל כאילו, פשוט לחבק אותן, כי אנשים שדואגות לעצמן, אני לא יודעת, זה כמו שפרסומת של דב היא לא פמיניסטית בעיניי, אז זה קצת פרסומת של דב, כאילו, באיזשהו מובן. כי זה פשוט כן, כי זה מוכר, וזה בסופו של דבר גם מוכר על סמך זה שנשים ימשיכו להרגיש לא טוב עם עצמן, ואם הן ישתמשו במוצר X או Y, אז כאילו יש איזו הבטחה ל... משהו אחר. זו דוגמה קצת מצחיקה לאור העובדה שבת הזוג שלי היא הפרסומאית של דב. אז ככה שאני לא... זה פרסומות שהבסיס שלהן הן לא לגרום לנשים להרגיש רע ולקנות יותר. זה לא ממש עובד על זה. אבל לא משנה, יש הרבה כאלה. אז בוא נתייחס כאילו לאלה שהם כן כאלה. אני לא חושבת שכל אישה שעושה מה שבא לה היא פמיניסטית בעיניי, אבל ספציפית בתחום הזה אני כן מרגישה שזה מאוד מאוד פמיניסטי. יש שם המון נשים עם אג'נדות, יש שם המון נשים שמאוד מאוד אכפת להן מהקהל שהן פונות אליהן, והן מאוד מאוד מודעות לכוח שיש להן בידיים, ובעיניי להשתמש בו לטובה, זה סופר פמיניסטי, וכן, לא כל מה שאישה עושה ושמה את עצמה בפרונט הופך אותה לפמיניסטית בעיניי, אבל יש פמיניסטיות שיגידו שכן, נראה לי, אבל כאילו, כן, אני, כן, כן. אז לא, בעיניי אין ספציפית כן פמיניסטיות, בגלל מה שאמרתי. תודה. היי, נורא דייקתם בזמן, אז אפשר לקחת זמן לשאלות. עידו, רציתי לשאול, ההרצאה שלך, השתמשת במתודולוגיה קצת לא שגרתית יחסית למה שאנחנו רגילים, בגלל שקדשת חלק מאוד נכבד ממנה לדיון בוטני, ותהיתי לגבי שני השבילים, השביל החקלאי, בוטני והשביל התרבותי, אם אתה רואה את זה למעשה כאיזה מין תהליך ליניארי כזה, שהתפוח עבר תרבות מ... קזחסטן ודרך המשי, ואז הגיע לתרבות למעשה באיזושהי נקודה, ואז אנחנו יכולים להתחיל על השביל, לדבר על השביל התרבותי, או שאלה שני שבילים סימולטניים, ואז מה הם, איך אתה רואה את נקודת ההשקה בין השבילים האלה? קודם כל, אני רואה את זה באופן סימולטני, האמת היא שבאמת לא הדגשתי את זה, בתמונה היה בעצם שבילים שהלכו באותו הזמן, ואני חושב שהם, אפרופו פרץ הדת, מצטלבים, באמת. כי בסופו של יום, כשהרומאים עשו הרכבה לתפוח, זה גם היה אותו הזמן גם בעצם הנצרות החלה לעלות
אחרי שהאימפריה הרומית נפלה, זאת אומרת שהדברים קרו במקביל. וזה מה שבאמת מעניין לראות, שהתפוח התקדם באמת יחד עם הלפיד של התרבות, זאת אומרת, הוא היה ביוון, הוא היה ברומא, הוא המשיך אחרי זה לבריטניה, משם לאמריקה, שכאילו הסיפור של התפוח בארצות הברית הוא מאוד מעניין, והוא דורש הרצאה משל עצמה. אפרופו עכשיו הוא גם כאילו מיוצר 50% ממנו, מיוצר בסין. אז זאת אומרת, אפשר לדעתי להסתכל דרך התפוח, להבין מי אצל מי הלפיד של התרבות נמצא. עוד שאלות? גם השאלה שלי היא די מתודולוגית, היא גם לעינב. ההרצאה שלך הייתה מורכבת איך שאני ראיתי את זה, שלושה ניתוחים שונים, הניתוח של הליריקה, הניתוח קצת כזה אישיותי, והרבה ממנה היה קשור לניתוח של סאונד, והייתי קצת שמחה לשמוע על הכלים שהשתמש בהם כדי לנתח סאונד באופן אקדמי, וכן, קצת בהרחבה על זה. אוקיי. זה מצחיק, כי זה באמת החלק שהיה לי הכי קשה, כי אני לא מבינה בזה בכלל. אז קודם כל, אבא שלי שהוא פה עזר לי, שהוא מתחום מוזיקה, ונעזרתי פשוט בספרים של שמנתחים מוזיקה בשנות ה-60, וזה משהו שהוא מאוד בלט, אז אין ספר על פופ שלא מדבר על זה. וזה מופיע הניתוחים האלה קיימים אפילו בכל ביוגרפיה שקראתי על אלטון ג'ון ועל בריאן ווילסון ובכל ספר שמדבר על מוזיקת פופ בשנות ה-60. אבל זה משהו שהייתי צריכה פשוט לקחת ממקור אחד ולשים, כי אני לא יודעת לנתח את זה בעצמי. זה ענה. אוקיי, אז תודה רבה לכם על השאלות הנהדרות, ואנחנו, תודה לדוברים שלנו במשב האחרון, ואנחנו נחזור לשיחה עם בוגרי התוכנית בשעה 6, אז נתראה כולנו בשש, תודה רבה.